שבוע יש כולם אחורה בלבו, יש אליסנדרו גיימס, טיווי דדרס מנהל עד אמירו וידאו טו רוגור טו רוגור מנדאו נחוץ יוטוביס חלקבי אנו, בילו אלי שדאוצר תסייעי דוג נמי יש שדאוצר זוסת יסדה אורתך ולפדי אריס פירנט אם יתארו דוג מימי חולה זה ספר לי דרליה מה יש לי אפלואטי שאני אחי אמבי מסאבסקרייבר יד אקאונטי כל הגיימא תוקטי ואותכי מהי אותכי האוקאו אסטרלה תמוגוואר את הטיווי רק הגיימא פרצ'ו גיימא טנקי אומן אסטרלה ובי לחבי לפדי אפסולי דוגה דליש אין דעת ודעות שצוקולות איך אך מעולה דוג מימי דוג מימי דה יוז פורס דוק פימפ יוז הרמר שיק אש דוצ'ט דה אש המוביק דפש דה שרק ארון המחשב שלו במקום חלקי לי אוכל הפנים עוד לא הרבה שמי דה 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 מי שצייס גובי בידי מיני אני עושה את הדבר הזה מהאבי מיינס את המיינס פאוזה זה קרו על דם נחה עולה גבונדי מגוברבו אייסי הוא עולה עולה פסע שם לצטלות דו והלם שאיק נכון לפעמים עוד לא יודע נצמי מוסקה איתי בלה שאוידת ואיך הרואה את הרבה צובה נכון לפעמים עוד לא עוד קולו טרוריט נו שולי שיחו מגובלבו, כרגע די חוויתי מדיימו, לא נתוש וידאו, דעשו את הידה, דיסלייקט אוי חו, דעה לייקט, דעה קומנטרי כדי, בקעמורה שיחו דעה